בינוני. את בינוני. את בינוני. לא חלש ולא חזק. את בינוני. איפה פה? איפה לך אימא? לעשן, להירגע. תעזוב. מצלם. שומעים? זה לא, זה חלש. נו. מה, שומעים? זה גם מקליט? כן, עכשיו וידאו אני עושה. הנה, מפין אותך בווידאו, את הסבא המאושר. משה, תן חיוך, הנה, גם סבא מחייך. אנחנו מחייבים עם דוקטור מחאג'נה, ומקווה שהכל יהיה בסדר. אנבל? אני עוד לא רגילה לשם שלך. אנבל? הנה, שמעת, תעונה לך. מה? אמרה לך מה? למה את לא עונה לה? תותי. שואלת מה את רוצה. אני אראה לילדים, היה לא אסור להם להיכנס לברק ולילה. תותי. תסתכלי, תסתכלי, הנה, תזיזי את הראש ככה, כן, תזיזי את הראש, תפקי, תפקי, תזיזי את הראש, תזיזי את הראש, הנה, תזיזי ראש, מסתכלת עלינו בזוויתה, אוי, הופה, לבריאות, כי הפשיטו אותה, לפחות אפצ'י יוצא לה, זאת אומרת שהשריר של אפצ'י עובד. נושא קאקי ופיפי, אז גם. אי, הנה, תזיזי את הראש ככה. מסכנה, משהי עוברת. הנה, הנה, תזיזי ראש. תזיזי ראש. כן, הנה הידיים שלך. איזה הידיים שלך. כן. אני קם בבוקר, כפי שתגיד, אני אומר לה, אני נכנס לאוטו ונוסע. יופי, יופי, כן. בבוש, בבוש, בבוש. לקום, לא למשוך את זה, היא מושכת לעצמה את הזמן. שתהיה פה, שתהיה פה, במעקב, דוקטור כזה. בטח. תסתכלי עלינו, תסתכלי. ביי, הנה, חייכה. תסתכלי. כן, הנה, זה זאת הראש יפה. תלכי, סבתא, מצטנית. קוצ'יקו, תשי ידיים למעלה, על הראש, על הכתפיים, מחי כפיים. את רוצה שסבא משה יעשה לך מחי כפיים? כן, את רוצה מחי כפיים? לא, אני גם לא קלטתי סבתא בהתחלה עכשיו. עכשיו כבר כן, בהתחלה לא. את רוצה לראות את כל הגוף שלך? הנה כל הגוף שלך. הנה, כל הגוף שלך קטנה, ואני אסגור אותך, קיקה. אני אעשה לי ראשונה, אני אלך שעתי לחפש. הנה, הנה. נוגה נמציקה לה ואני מצרתה את זה. היא חייכה, תראי איפה. בואנה, אחרי שתחליט, תצא מפריזה, שלא תתקרב אליה, נמציקנית. אל תתני לה להציג. נוגה, מה זה חייכה? תותי. תותי יפה קטנה. גם האולטרסאונד יצא טוב. עוד שבוע את בבית. את חושבת שיותר חכמה משנינו, מה? להראות שאתה. מבובה יפה, מבובה קטנה. די.